的神念啊，你一记得啊，我那时真的不记得起了。你又突然来这里去了，啊，你来过来，这不是的，毕竟比弗里巴尼比亚，给了这尼比亚，啊，我那时了。מי סבתא אישה פה? חיילים באים ל... She don't want to help. יום השואה. אין כך כתבות. אני גיבורת יום השואה. נלחמתי נגד הרבנים. שלום. אני בקושי קמה, אבל אני... לא, אין לך, אני לא צריכה לקום. תשבו. שלום, מה שלומך? רוזי. Shalom. Surprise. Okay. Shalom. קוראים לי רפי, רפי כהן. בשבילנו זה גם כבוד גדול וגם חובה אפילו אפשר להגיד. כמה זמן את גר פה? 50 שנה. 50 שנה? וואו. לא היה ככה, אנחנו שבאתנו. אני באתי ילדה. אני נולדתי בקוסטנדיל, זה עיר על גבול של מיקרוסקופי. 42, שלחו אותנו מהבית בעיר הבירה בבולגריה, סופיה, לפרובינציה רחוקה ליד הגבול יוגוסלביה. זרקו לנו באיזה בית תחת האדמה, אוכל לא היה לנו. אנחנו היינו בגבול של יוגוסלביה, מפה עברו הנאצים לברוח, 49 למרץ. אז אותו ערב רצו לקחת אותנו למחנות ריכוז. הגברים היו בבית הכנסת, את עכשיו מתרגשת, מחכים תשובה, הולכים למחנות ריכוז ורכבות מחכים. ואחותי לקחה אותי מהבית, יותר גדולה ממני הרבה, לכיוון דודות, נצא ביחד. התחלתי לצעוק כל הדרך. אני, מי זה שקובע מתי אני צריכה למות, מתי אני לא צריכה למות. אז התקרב נאצי, נתן לי את המכה שאני אשתוק בקיר, אני אמר לי, היא שווה לי 3 חוליות פה. לא היה בטח אותו ערב איפה ללכת. זה ייקחו אותן, בית חולים ליהודים, אין. מאי 44, אז זה כבר היה שחרור מהפשיסטים, אבל הצלחנו להגיע לישראל דרך טורקיה. התחלתי, נתנו לי להיכנס לעבוד בבית חולים הצרפתי ביפו. אז פגשתי את בעלי. יש איזושהי גאווה אישית, אבל חודש הזה כבר היה לי, אין לי כסף. כל מה שמביאים לי מטפלות והיא, אני צריכה לשלם. יש לי 100 שקל עכשיו. אני לא מתביישת. די. לא אמרתי כלום. מה חסר לך? אוכל. זה דיברתי עם הקצין היום. ככה, אני מאוד שמחה שיש לנו מדינה. מתי שזה יום השואה, תהלוכה הם עושים לעצמם, אלו שלא יודעים מה זה שואה, מה זה רב. עושים להם טיול מאורגן עם גדים, לראות, פה הם סבלו, פה הם נחשפו, אבל נשארים אחריהם רעבים שבאמת סבלו בשואה. הם לא מוכנים לראות את השואה האמיתית. כל יום השואה אני עצובה, בגלל זה שמה שאיבד לו, ובגלל זה של... לא, לא, לא קיבלתי אושר כל כך שנשארתי. לא. לא נפלתי במדינה שאוהבת אותי. לא. עזבתי מקום איפה סבלתי בתוך משטר פשיסטי, ועם שעזר לי להרגיש טוב. באתי למדינה שלי, נותנת לי להרגיש שאני זרה.